تسعين وخمش. سلام، أنا بيت. ما عساها إيش؟ نفال. نفال. ما هايش عسي؟ هو نوفل. هو نوفل. ما يعسي هنار. ما يعسي. يبول. يبول. ما يعسي هيلد. يبول. هيالدا تيبول. هعتس يبول. كي هأناشيم كورتيم أوتو. העץ ייפול, כי האנשים כורתים אותו. נפל העץ. מה יעשה צדקיהו? יבוא אל יד אברהם. מה תעשה האישה? תבוא אל הבית. מה תעשה האישה? תאכל תאנה. מה תעשה האישה? תיקח תאנה. מה יעשו האנשים? יעלו הגגה. מה יעשו האנשים? ישכבו על המיטה. ישכבו על המיטה. דקדוק. הוא היה. ויהי יחיה. אני הייתי. ואהי אהיה. אלה קטל. קטל. ואלה וייקטול. וייקטול. ואלה יקטול. יקטול. קטל. וייקטול. יקטול. הוא נפל. נפל. קטל. וייפול. וייפול. וייקטול.
Yiqtol. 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 Nafal. Vayyiqtol. Yiqtol. Hu. Rasa. Vayas. Yase. Yase. Yiqtol. Ani asiti va'as ase ase yiqtol. Ata asita va'tas ta'ase ta'ase yiqtol. Ata ta'ase. Atem yada'tem et vayyiqtol. Atem yada'tem et vayyiqtol. Vayomer, vayelech, vatakum, vatikra, vayedabru, vayagidu, vayyiqtol. Atem yada'tem et vayyiqtol. Elle Pa'alim. Vayyiqtol. Atem yada'tem. Ra'inu et vayyiqtol pa'amim rabim. Pa'amim rabim. Ra'inu et vayyiqtol. Va'ata nir'e et yiqtol. Yiqtol. Yiqtol kmo vayyiqtol. Yiqtol kmo vayyiqtol. Ru. Katal. Vayyiqtol. Yiqtol. Vayavo yavo. Vatavo tavo. Vatavo tavo. Vatavoi tavoi. Vaavo avo. Vayavou, yavou. Vatavona, tavona. Vatavou, tavou. Vatavona, tavona. Vanavo, navo. Ata, yada'tem gam et vayyiqtol, gam et yiqtol. מה יעשה אברהם? הירדוף אחרי בית? הירדוף אחרי בית? ירדוף? לא ירדוף. לא ירדוף. מה תעשה בית? התדבר אל אברהם? התדבר אל אברהם? תדבר? לא תדבר? תדבר. אברהם, מה זה על פניך?
אברהם, שים את נורמי על שכמי. מה יעשה אברהם? הישמע בכל בית? הישמע בכל בית? ישמע? לא ישמע. לא ישמע. לא, כי תיפול. ויר אברהם כי זהב רב לבית. ויאמר אברהם בליבו, אקח לי זהב. אקח, זה יקטול. אקח, יקטול. מה יעשה אברהם? יקח, לא יקח. יקח. ויקח לו מזהב בית, ולא ראתה בית את אשר עשה אברהם. ותאמר, אברהם, הנה כל הזהב הזה אשר לנו. לנו? לנו. כך. ויח לב אברהם אותו. ויאמר בליבו, מה זאת עשיתי? חודש, חודש, שבוע, שבוע, יום, יום. חודש, שבוע, יום. היום, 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 היום הזה, היום הזה, היום. בבוקר. אברהם, מה תעשה היום? אלך אל השדה, אקרא באוזני נעמי, אתן לצדקיהו זרע. טוב. ואת, מה תעשי היום? אעשה לחם, אעבוד בבית, אשא את נעמי, אשק לך. ומה תעשה נעמי? נעמי תשכב במשכבה, תשתה, תשמע את אשר אתה תקרא באוזניה. אעשה לחם. אתן לצדקיהו זרע. נעמי תשכב במשכבה. תשתה. אקרא באוזני נעמי. היה ילד קטון
בישראל. תשמע את אשר אתה תקרא באוזניה. וקטון מאוד הוא. אלך אל השדה. אעבוד בבית. אשא את נעמי. אשק לך. בלילה. אברהם, מה עשית היום? נתתי לצדקיהו זרע, ואקרא באוזני נעמי, ואלך אל השדה. ומה עשית את? עשיתי כאשר דיברתי בבוקר. עשיתי לחם, ואעבוד בבית, ואשא את נעמי, ואשק לך. ואתה, מה תעשה? אשכב על מיטתי. ויאמר יהוה אל משה, לא ישמע עליכם פרעה. לא ישמע עליכם. ויאמר יהוה אל משה, לא ישמע עליכם פרעה. ויאמרו העם אל יהושע, את יהוה אלוהינו נעבוד. נעבוד, אנחנו נעבוד. ויאמרו העם אל יהושע, את יהוה אלוהינו נעבוד, ובקולו נשמע. את יהוה אלוהינו נעבוד, ובקולו נשמע. ויכרות יהושע ברית לעם ביום ההוא. ויכרות יהושע ברית לעם ביום ההוא. ויהי אחרי הדברים האלה, וימות יהושע בן נון, עבד יהוה, בן 110 שנים. ויהי אחרי הדברים האלה, וימות יהושע בן נון, עבד יהוה, בן 110 שנים. כמה ימי שנה חיה יהושע? 110 שנים. 110 שנים. שלום. La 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 la